קשה להגיד כמה נחלים זורמים, כי זה מין רשת כזאת, כמו איזה מין קורי עכביש. אז יש אחד שקוראים לו מג'רסה. מג'רסה? מג'רסה, כן. שאליו אגב יותר קל ללכת עם משפחות, כי סידרו אותו. ויש אחד, איך קוראים לו זקי, אבל זה לא באמת אחד. פעם היו מספרים אותם, היו מספרים זקי 1, 2, 3, 4, 5, 6, היו איזה המון מסלולים של זקי, זה המסלול המטויל. השם המלא שלו זה זכריה? לא, השם שלו זה זקי. לא, זקי הוא בעצם היה בחור ערבי שגר פה באזור, לא באמת, זה רגע, אבל אני רוצה להסביר רגע על המג'רסה, אחרי שתגידי על הזקי. סבבה. עכשיו, מה זה, המילה מג'רסה, מה אתם שומעים במילה הזאת? זה בית ניסו להעביר את זה, לא מג'רסה, ניו ג'רזי, סתם. ניסו להגיד את זה בעברית, מגרסה. יפה, מגרסה. מה שקורה, המים פה, אתם רואים את כל האבנים האלה שאנחנו דורכים עליהם, הם די עגולות, נכון? אוקיי. הזרימה החזקה של המים מגיעה לפה וסוחפת את האבנים האלה ומגלגלת אותם, ואז זה גם גורם לאבנים להיות עגולות כי הן נשחקות אחת על השנייה.